בום! חיים כהן! היום יש לנו אימון בטן מטורף, נמצאת איתי הלוחמת האדירה, לוי. אנחנו הולכים לעשות לכם אימון בטן קטלני עם שלושה תרגילים ברצף. בין התרגילים אין מנוחה בכלל, יש לכם בין הסבבים מנוחה של חצי דקה בלבד, סך הכל שלושה סבבים. לפני שאנחנו מתחילים, היום אני מזמין אתכם להדרכת לייב, וובינר לייב, שאני הולך לעשות בסוף אוגוסט. התאריך נמצא למטה. בהדרכה הזאת אני הולך לגלות לך שלושה קיצורי דרך סודיים וחוקיים לחלוטין שיעלימו לך את השומן הבטני בפחות מ-90 יום ויביאו את הגוף שלך במהירות ל-10% שומן. והחלק הכי טוב, השלושה קיצורי דרך האלו עובדים פי 10 יותר מהר מכדורים סופי שומן. עכשיו, בפעם האחרונה שעשינו הדרכה כזאת היו לנו 200 אנשים, זה היה מאוד מצומצם ופרטי, כמעט אף אחד לא ידע על זה. ומה שהיה, היה לנו הרבה בעיות אינטרנט ותקלות, אז עכשיו אנחנו מצאנו דרך לעשות זה ל-500 אנשים, וכדי שיהיו יותר אנשים, אבל אחרי 500 אנשים אנחנו רואים שזה עושה בעיות אינטרנט וחיבור ומעט את הקצב של ההדרכה בלייב, אז אנחנו לא רוצים להתעסק עם זה יותר מדי, אז רק 500 אנשים יוכלו להיכנס לזה. שימו לב שאתם נרשמים לזה ולא מפספסים, אחרי 500 אנשים אנחנו סוגרים את ההרשמה, הלינק לוובינר בסוף אוגוסט יופיע מתחת לסרטון, אל תפספסו את זה, אתם הולכים לקבל את הסודות הכי טובים שלי מארגז הכלים החזק מאוד שלי. זהו, מתחילים יכולים לעשות את האימון הזה שלוש פעמים, זאת אומרת שלושה סבבים בין כל סבב מנוחה של חצי דקה. מישהו מתקדם יותר ומרגיש שזה טיפה קל לו, למרות שאתה לך רק חצי דקה, אני מזכיר, אתה יכול לעשות גם ארבעה סבבים. חברים, לא לשכוח, אנחנו משאירים רק 500 מקומות לוובינר שיהיה בסוף אוגוסט, התאריך נמצא למטה, תפסו את המקום שלכם, אחרת אנחנו לא נוכל להרשות יותר מ-500 כדי שלא יהיו בעיות עם האינטרנט. רשמו לי למטה אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, כאן עם לוי פיטנס, תעקבו אחריה באינסטגרם. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, היה ממש תענוג להצטרף עם חיים, ואל תשכחו לעשות לייק. נתראה בסרטון הבא, חיים כהן, לוי פיטנס, בום! תראה כי את רוצה להרביץ לי באמת אבל. פנים, מה את חייכת? אוקיי.